יום בחיי? תמיר החניך, צופה, ערכי, קופט 200 כפיתות, יד אחורית. פצע של בוקר. בשבת, אני מרגיש בבית. דבר איתי, אני חניכוזאורוס. אחד המדריכים. צופה הזיה. רוצה להיות פה. בינתיים, מתחנך פה. חופף! תקפטל איתכם. מדריך טוב. מדליק מדורה של תותחים. שגען מדורה. מה העניינים, ענת? בדן פאון בדם. הולך לפגוש את סתיו המרכז, שהוא גם מרכז, גם ראש שבט וגם מקבל 500 שקל מבית ספר. היי, הפעוט. היה איתי בקטיף בוסי. מודד שיער עם ערן האח. נותן את הכל ביום עבודה. שורף את הכתובת אש. משפיל את הבזנת. בזנת חרא. היי, נשמה, עשה לי פיתה, חול, חרוך חרוך. שוקרה, טעים. מחוץ לשכבגיה, מחכה לאבי אסיס, קבעתי איתו. מחכה לאבי אסיס. שגען! פצע של שגנים. לפעמים בישיבות אני קופט עם הקוקו של ערן. למה אני לא במחנה קיץ? מה מחנה קיץ.